היי, שלום לכם, תודה שהצטרפתם. אני גלעד המזוקן, ואני בעצם לפני יומיים הייתי צריך לצאת מבידוד של שבוע וחצי. נכנסתי לבידוד כי העברתי סדנת אינסטגרם בברלין. אחרי שחזרתי לארץ הייתי 3 ימים במילואים, ואז רטרואקטיבית הודיעו שמי שחזר מגרמניה צריך בעצם להיכנס לבידוד. מה לעשות? אז בוטלה קצת עבודה וביטלו לי קצת פרויקטים, ובעצם ניצלתי שבוע וחצי בבידוד. כולם שאלו אותי, רגע תגיד, אתה צריך ספר, איזה סדרה אתה כבר בנטפליקס, אתה סופר את הבלטות, אתה מטפס על הקירות, ואני תכלס פשוט קמתי כל בוקר, השתדלתי לקום מוקדם בבוקר, היה לי שגרת בוקר כזאת, שותה את הקפה, קורא איזה ספר ומתיישב על המחשב ומתחיל לעבוד. עשיתי סדר בכל מיני אלמנטים שקשורים לחיים שלי, ותכננתי פרויקטים קדימה, ועשיתי פגישות וידאו בזום עם לקוחות, ניסיתי כמה שיותר למנף את זה שיש לי עכשיו שבוע וחצי לשבת על התחת ולעשות משהו שמקדם אותי, וכל אחד שיש לו גישה למחשב יכול היום לעשות את זה ולנצל את הזמן. מה שמצחיק זה שלפני יומיים הייתי אמור לצאת מבידוד, ותכלס מסתבר שבכלל לא יצאתי עדיין. פשוט יושב, עובד, מנסה לנצל את הזמן. העברתי כבר כמה סדנאות החוץ על עולם החיצון באמצעות זום בפגישות וידאו. העברתי סדנת אינסטגרם וסדנה של ניהול פגישות בווידאו בזום, ובעצם אני מנסה כמה שיותר למנף את המצב, לעזור לאנשים להתקדם במה שהם צריכים להתקדם, לשמור על שגרה ועל הרגלים תוך כדי שהם נמצאים בבידוד. אני יודע שזה מצב קשה והרבה נמצאים בחוסר ודאות. אני ממש חושב שאפשר לקחת משבר כזה ולנסות להפוך אותו כהזדמנות לפיתוח אישי שלנו. זה שכולנו עכשיו בבתים ומוכרחים להיות קצת עם עצמנו, לחשוב רגע מי אני, מה אני, לאן אני הולך, מה אני רוצה לעשות ולקדם, וגם יש לך זמן להתחיל לעשות את זה ולעבוד על עצמך. זה יכול להיות בלהציב מטרות, זה יכול להיות בללמוד, לתכנן דברים קדימה, לסגור דברים אחורה, לסדר כל מיני אלמנטים שקשורים בחיים שלכם, לקחת קורסים אינטרנטיים, לקנות ספרים. זה הזמן לדעתי לא לשבת ולהירקב ולקום מאוחר ולהיכנס לבסה, אלא לנצל את זה. מתי עוד יהיה לכם זמן שככה כולם לא יעשו כלום ואתם תוכלו פשוט לשבת ולעבוד ולקדם את עצמכם? אני חושב שזו הזדמנות מצוינת להשתמש במשבר הזה לצמיחה אישית, גם צמיחה בזקן, אבל גם צמיחה אישית, צמיחה עסקית. אם יש לכם גישה ללפטופ ולאינטרנט, באמת שאין תירוצים, אתם יכולים לעשות מה שתרצו כדי לקדם את עצמכם היום. בכל מקרה, אני מאחל לכם המון בהצלחה, ושאתם יודעים, שנצמיח ונצליח.